ערב טוב לכולם, ראש חודש אייר. השנה מחולקת לחודשים, כאשר האדם חי בעולם של זמן, ונשמתו היא מעבר לזמן. היהדות מנגישה לנו את המציאות של הזמן כדי לייצר בעבודה. לא עבודה חיצונית, אלא עבודה פנימית, שלפעמים מגובה במעשים חיצוניים, אבל עיקרה עבודה פנימית. התפקיד של כל החודשים יחד, לייצר לנו עוד מעגל שלם בספירלה להתקדמות, למקום המיוחד שנקרא אהבה, ליחד. הראשון לכל חודשי השנה שחווינו אותו בחודש הקודם, שהיה נס ניסן, ניסן מלשון מלומד בניסים, מהו הנס הגדול? היכולת לצאת מהתפיסה של מצרים, מהתפיסה האנוכית, מהתפיסה שרק אני יודע הכל. מה שאני מבין, נקודת הגאווה, הרצון שלי הוא הקובע. לשם מה זה נצרח? כדי שאני אוכל להיות אדם משפיע, שאני אוכל להיות אדם שמוכן לצאת מהתפיסה הגשמית שמגדירה את המציאות של הפרט כדבר החשוב ביותר. הכלל חשוב יותר מהפרט. גם לפרט טוב שהכלל חשוב ממנו. אנחנו ניגשים לחודש אייר שמזלו שור. לאחר קו ימין של ניסן, שהוא אמונה, שהוא מבחינת אברהם אבינו, באים לבחינת השור שהוא צד השמאל. שכידוע לכולם, כל היהדות בנויה על ימין, שמאל ואמצע. אלה השורשים, אלה האבות שמנחים את התפיסה היהודית. ימין אמונה, שמאל זה דווקא הנקודה הפרטית. היכולת להבין שחייב את הפרטים, חייב את השמאל, אחרת היינו מורידים אותם לגמרי, והיינו מתנהלים כמו תורות המזרח שרוצים, או כמו הנצרות חס ושלום, שרוצים לבטל את העני. אנחנו לא רוצים לבטל את העני, אבל אנחנו גם רוצים שיהיה לו תפקיד. היכולת שלנו למשוך את חודש ניסן לתוך המציאות של חודש אייר, לומר מי הוא יצחק, מה תולדות יצחק, שזה קו שמאל, שזה חודש של אייר, מי הוא יצחק? אלה תולדות יצחק, אברהם הוליד את יצחק. ניסן, הרצון שלי להשפיע, הרצון שלי להתחבר, להתפשט כמו מים, לבוא למקום של יחד, הוא מוליד את הרצון הפרטי של כל אחד ואחד, בצד שמאל, שהוא הדבר המחלק. למה? מה ההיגיון שאם אני רוצה להתחבר, אני צריך גם את הקו שמאל? התשובה היא, שאם רוצים להעצים את היחד, להעצים את מידת ההשפעה, את היכולת של ההשתלבות, חייב שתהיינה דעות מגוונות. כמו שכשאני רוצה לתפוס רעיון, אני חייב את הפרטים שמרכיבים את הרעיון. ואם אני מבין את היחד דרך הדעות השונות, דרך הפרטים השונים, דרך היכולת לקבל את האחר, אז אני יכול להגיע לשלום ואהבה. אבל אם אני לא מוכן לקבל את השונה, לקבל את האחר, להבין שחייב קו שמאל בחיים, אבל יש לו תפקיד. במזל תאומים, בעזרת השם, בחודש הבא אנחנו נראה איך משלבים ביניהם. אבל מראש, יש לנו אזהרה. אתה בא לקו שמאל, אתה יודע שאתה מוכן לקבל שיש שונה ממך. שיש גם דעות אחרות בחיים, בעולם. אפילו לך יכולות להיות דעות שונות. כל שכן, לך ולחברך. כשם שפרצופיהם שונים זה מזה, כך דעותיהן שונות זו מזו. אז למה נועדה הדעה השונה? להביא, להעצים, להעצים את הרצון של השתלבות. כי ההשתלבות האמיתית היא בלי שאתה מוותר על העני הפרטי שלך, אלא שאתה יודע להביא אותו לביחד. זה נכון שאם תתפוס את העני שלך רק כדבר גשמי, אני רוצה ככה וזהו, אז ייצור פירוד. כי השמאל יוצר פירוד, מלחמות, דברים מאוד לא נעימים. אבל אפשר לראות בפירוד הזה כאתגר, לא לוותר על כך שיצחק
נולד מאברהם, שהשמאל הזה בא, יש לו שורש דווקא של תפיסת היחד. כשאתה לוקח רעיון ומפרק אותו לפרטים, זה לא כדי שהפרטים יתפסו מקום של עצמם, אלא כדי שהפרטים יוכלו להדגיש יותר את היחד. כאשר אתה פוגש דעות שונות בעולם, אפילו של אדם חילוני, או דתי שונה ממך, או אפילו גוי, האם אתה מסוגל לקבל את זה שכולנו בני אלוקים, שכולנו יש לנו תפקיד להגיע לאהבה, שאנחנו צריכים לבוא לה ביחד, או שאתה אומר, הדעה שלי היא הקובעת, אין אף אחד אחר עוד מלבדי. אם כך, אז לא היה צריך את יצחק. אברהם אבינו התייגע רבות כדי להבין, כדי להיות יכול להוליד, כי אברהם אבינו שבר את כל הפרטיות, את כל הפסלים, את כל התפיסה הגשמית, את כל התפיסה המדעית. לא צריך מדע, לא צריך חלוקה, אני בולע את כל התפוח יחד? לא. הטעם האמיתי הוא כשאני רואה שיש את הפרטים, אבל שמביאים לה ביחד. כך עובדת תפיסת האדם. מהפרטים אל הכלל. ולכן צריך את הפרטים. איפה אנחנו הרבה פעמים נופלים? כאשר הפרט לא נוח לי, אז אני לא מוכן לעשות מאמץ כדי לבוא למקום הזה שלה ביחד. איך אפשר לעשות את המאמץ הזה? מה צריך לעשות כדי לבוא לה ביחד? להגיע למה שעושה אותנו כבני אדם. להגיע לשיח, שהשיח הזה נועד להקשיב לזולת באופן הזה, שאתה מנסה לראות מה יש במה שהחברי אומר שהוא בטוח נכון. לא איפה הוא טועה, זה לא בעיה. איפה שהוא לא אומר כמוני הוא בטוח טועה. אבל מה כן יש בו שהוא בכל זאת צודק? כי הרי עצם זה שהקדוש ברוך הוא הביא אותו למולי לומר דעה, הוא צודק. אבל במה? יכול להיות שהצורה שבה הוא מנגיש לי את זה היא לא צודקת. יכול להיות שההופעה החיצונית של הדעה שלו לא צודקת. אבל אם הילד צועק ובוכה, והוא רוצה תשומת לב, אז אם אני אשמע רק את הצעקה שלו, ודאי שאני לא מתחבר ככה לילד. אבל אם אני מבין שהוא רוצה ממני תשומת לב, ואני האבא שלו, ואני צריך לתת לו את תשומת הלב הזה, אז ודאי שאני יכול להבין את זה אחרת. ואם אשתי צועקת עליי, אני כועסת עליך, אני יכול להבין שהיא רוצה ממני יחס. ואני יכול להגיד לה גם אני אוהב אותך. למה? כי אני רוצה להקשיב ממקום אחר. אני לא רוצה להקשיב מההופעה החיצונית. אני לא רוצה להקשיב מההופעה הגשמית, ממה ששומעות אוזניי. אני רוצה להשתמש בכוח ההשכלה שלי כאדם. להיות יכול לנבור למקום היותר עמוק של הדברים, כי רק שם, רק בעומק הזה, מעבר להופעה הגשמית, שם אפשר להתחבר. פעם אמר לי הרב אלי גלבשטיין, זכר צדיק וקדוש לברכה, אמר לי, כל מקום שבן אדם רוצה לעשות עבודה, הקדוש ברוך הוא מפגיש אותו עם המקום הזה דווקא, ומאתגר אותו במקום הזה. דווקא אותנו מאתגרים עם המקום הזה שאומרים, אותך לא מקבלים. ואנחנו שואלים למה. היינו יכולים להיעלב. אני רוצה לבחור לא להיעלב. אני רוצה לבחור למי שלא מקבל אותי, לומר לו, אפילו כך אני אותך מקבל. למה? כי הדעה שלך נובעת מיצחק, אבל זה שנולד מאברהם. לא מעשיו. לא מככה זה עשוי וזהו ואין משהו אחר לעשות. יש מה לעשות כדי להגיע לשלום. אפשר לשוחח, כי השיח הוא הדבר העמוק, הגבוה ביותר של האדם, כוח המדבר שבנו. אבל שיח בונה, שיח עם קשב, שיח שיכול לבוא למקום היותר עמוק של האדם, לבוא לשאול את עצמי מה אני כן יכול להבין בדבר המשותף בינינו, ולא מה אני יכול לא להבין. אז למה נותנים לנו לומר לנו, אתם דווקא אתכם אנחנו לא מקבלים? כי זאת העבודה שלנו. ואנחנו צריכים לומר למרות זאת, ואף על פי זאת, כעם יהודי, כאנשים, ככל אדם, שאומרים לך, אותך אני לא רוצה לקבל, תגיד לו, אבל אני רוצה לקבל אותך. אני יודע שאתה צודק, אפילו בזה שאתה לא רוצה לקבל אותי. אני רוצה לדבר איתך על זה. אני יכול להבין את המקום שאתה לא רוצה לקבל אותי, שאתה פוחד ממני. אני מוכן להבין גם את זה. בואו נחדור לעומק העניין, לראות איפה החשש שלך ממני. אבל אם אדם לא ירצה לדבר איתי, אני אנסה לעשות עוד אמצעים
כדי לגרות אותו לשיח הזה. להכריח אותו אני לא יכול. אפשר להכריח לקיום, אבל להכריח לשכלול בחיים, לאהבה, אי אפשר, כי זה דבר רוחני. אי אפשר להכריח לרוחניות, אי אפשר להכריח לאהבה, אבל אפשר לגרות אליה. אפשר לא להתייאש ולומר, בלי פחד, אני אוהב אתכם. או, להיות יותר אמיתי, אני מאמין שיש פוטנציאל לאהבה, ואני מוכן ללחם. ללחם חזק, לא נגדך, אלא ללחם לטובת היחד שלנו. כי מלחמה אמיתית היא מלחמה שצריכה להביא לשלום. מלחמה שבאה להביס את השני היא מלחמה יוונית. היא מלחמה של גוף בגוף, היא לא מלחמה של נשמה. מלחמה של נשמה באה להביא איתה ביחד. זו המלחמה האמיתית. ואם צריך להילחם גם מי שרוצה להילחם איתי רק כדי להביס אותי, גם איתו אני צריך להילחם. למה? כי כפוטנציאל יש בנו אהבה. ואם לשם נלך, אז ודאי אפשר להצליח. כי אם נבוא לתאומים, למזל הבא לסיוון, ונרצה לקבל תורה, איזה תורה נקבל? תורה של אליטיסטים, שאנחנו באנו להיות עם סגולה יותר טובים מכולם, שאני יותר טוב מאחר? במה הטוב שלי מתבטא אם אני לא מגיע איתו לשלום? אם אני לא יכול להניג את כל העולם כעם יהודי לשלום? אם אני לא יכול כאדם לבוא ולהגיד גם מי שמתנגד לי, לא משנה לי מה אתה אומר כרגע, אני איתך רוצה להגיע לשלום. ולהגיד את זה בלי לחשוש, בלי להעלב, בלי להתבייש, בלי להתבלבל. וגם אם הוא מתבלבל, וחושב שזה לא כך, גם את זה אני רוצה להבין מאיפה זה מגיע. גם על זה אני מוכן לדבר איתו. וגם אם הוא יגיד לי שלא צריך שלום בעולם בכלל, גם על זה אני מוכן לשוחח איתו. כי גם כשהוא אומר את זה, אולי פגעתי במקום הפרטי שלו, אולי לא נתתי מקום לביטוי הפרטיות שלו, בגלל זה הוא אומר, אני רוצה רק קפיטליזם, רק רצון פרטי, רק הפרט קובע. אולי, אני לא יודע. ואולי כשאני אראה לו את המקום הזה, אולי זה יגרה אותו לביחד. ואולי לא. אבל את שלי אני חייב לעשות. ואני לא מבטר על השלום. אני מקווה שגם אתם. אני מקווה ואני בטוח שיש הרבה אנשים שחושבים ככה ויודעים לחשוב ככה, יודעים להרגיש ככה. ואם אנחנו נייצר תנועה שמבקשת את זה מהעולם, שמוכנה להראות את זה לעולם בהתמסרות נפש, במסירות נפש, מסירות נפש לשלום, לא מסירות נפש להביס את האחר, מסירות נפש לבוא לשלום עם האחר, בלי שנסכים שירמסו אותנו, אבל גם בלי להסכים לרמוס את עצמנו, את הדעה הזאת היא כל כך חשובה, שחייב להגיע לשלום ואהבה. אז אני מאמין שנצליח, כי לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו משימה שאי אפשר לעמוד בה. חודש אייר, דווקא הוא, מפגיש אותנו עם התנועה הזאת, כי זה מזל שור. השור הזה, שזה מזל, שזה בחינת הגבורה במרכבה, צריך להביא לבחינת התאומים, צריך להביא לבחינת היחד, דווקא לשיח של בני אדם, שם אפשר לקבל תורה. אם לא נעשה את העבודה באייר, איך נבוא לקבל תורה? איזה תורה נקבל? איזה תורה של קו אמצעי של בחינת יעקב נקבל? האם היעקב הזה יהיה קו שמחבר? האם זה יהיה וו החיבור? או שזה יהיה וו הפירוד? אנחנו לא נסכים לוותר. כי הקדוש ברוך הוא לא יתבלבל. אפשר להגיע לאהבה, ועל אהבה אנחנו מוכנים להילחם. כי מלחמה אמיתית היא מלחמה שמביאה שלום. לא מלחמה שמביסה ואומרת לאחר, אתה לא טוב. אפילו לא לערבים, ואפילו לא למי שבא להקות בך. זה לא אומר שאני אתן לו להקות בי. אבל אני תמיד אשאף לשלום. חודש טוב ומבורך לנו, לכל עם ישראל, לכל האנושות כולה, בעזרת השם, שנזכה לשלום ואהבה בדרך של אמת, בדרך של היכולת להיות שותפים ולקבל גם את האחר במקום העמוק והמחבר.